היי, כאן אליעזר ממשחקי הכיף, והרבה משפחות נשארות בבית עם הילדים. להראות לכם שני משחקים מאוד נחמדים שעשינו בבית, אחרי ששיחקנו המון משחקים, וגם עשינו כמה סדנאות יצירה. מי שרואה בדף פייסבוק של משחקי הכיף יכול לראות כל מיני דברים נחמדים שאנחנו עושים עם הילדים. העליתי אפילו לאתר מלא סרטוני יצירה שכדאי לכם לעשות עם הילדים. ועכשיו אני עושה סרטון של משחקים שתוכלו לעשות בבית לבד. אתם יכולים לראות כאן משהו, משחק מאוד נחמד שעשינו מקופסת נעליים עם קלפים מיוחדים. יש בפנים כל מיני משחקים, והילדות קראו לזה זיקי, נתנו לזה אפילו שם, ועוד משחק עם קובייה כזאת צבעונית. יש לכם גם רעיונות למשחקים שתוכלו לעשות בבית? תרשמו בתגובות, מחכה לראות מה אתם מציעים. שיחקתם, אז תוכלו ליצור משחקים חדשים ולעשות עוד כיף עם הילדים. אני מזכיר למי שעדיין לא רשום לערוץ שלנו, תלחצו על הכפתור האדום שכתוב יירשם כמנוי, ותוכלו לראות עוד הרבה סרטונים טובים שנעלה. תעשו לייק לסרטון שיגיע לעוד אנשים. לקחנו קופסת נעליים פשוטה, רגילה, חולצה שעברו אליה ימים טובים יותר, מבט ריקו, כזה שאפשר טיפה למתוח, ובעצם אנחנו מלבישים את החולצה על קופסת הנעליים. פשוט, פשוט, פשוט. אנחנו משתמשים בדבק חם כדי להדביק את הבד לקופסת הנעליים. זהירות על האצבעות. בעצם ממש עוטפים את כל הקופסה מכל הצדדים. משתדלים גם למתוח כדי שיהיה לנו בעצם עטיפה יפה ונוחה. ממשיכים בעיטוף, שוב זהירות על האצבעות. אתם רואות, אני מותחת כמה שיותר. ווואלה. אנחנו בעצם מציירים שני מקומות שבהם אנחנו נחתוך עם סכין יפני מקום להכניס את הידיים. אנחנו בודקים שהילדות יכולות להכניס את הידיים בקלות, ואנחנו מכניסים שניים מכל מיני חפצים. הכנסנו שני מקלות ארטיק, שתי קוביות, שני כדורים, בריכת כדורים, שני חתיכות, שתי חתיכות של לגו, שני כוכבים, ויש שלושה דרכים בעצם לשחק את המשחק. כאן אנחנו מכינים בעצם כרטיסיות עם הכיתוב של מה יש בפנים. הילדות החליטו לקרוא למשחק זיקי, כי זה משחק זיכרון שכזה. במשחק הראשון אנחנו בעצם מוציאים דבר אחד שהרגשנו בתוך הקופסה, ואז אנחנו מחפשים את הזוג שלו. במקרה הזה הרד מצא טבעת, ואוי, זה לא טבעת. הנה הטבעת שלה, מחיאות כפיים. עכשיו קרמל הוציאה כרטיס, זה הדרך השנייה לשחק. היא הוציאה כרטיס עם המילה קובייה, וגם מצויר עליו קובייה, לטובת מי שעדיין לא יודע לקרוא. והיא מתחילה לחפש את הקובייה. ספוילר, היא מוצאת. הנה הקובייה. עכשיו היא צריכה למצוא קובייה נוספת. זה ייקח קצת זמן, אז אנחנו נחתוך את זה מהסרטון. הנה, אני מנסה לעזור לה. הנה, היא מצאת הקובייה. ואני נתקעתי שם. כל הכבוד לכרמל, יופי. עכשיו, זו הדרך השלישית לשחק. כרמל והרד בעצם הכניסו את היד ביחד. כרמל הוציאה ראשונה, היא מצאה מזלג. עכשיו היא אומרת להרד, הרד, הוצאתי מזלג, עכשיו תורך למצוא את המזלג. הרד מחפשת, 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 ו... כרמל מציעה לה עזרה, אבל זה לא המשחק. הנה היא מצאה. וזה בעצם משחק של שיתוף פעולה. אלה שלושת הדרכים. טוב, לצורך עשיית המשחק השני, הכנתי כרטיסיות בשישה צבעים שונים.
ולקחתי קובייה רגילה. אתם יכולים לקחת קובייה בכל כל צבע, אתם גם יכולים לצבוע עליה. אני פשוט לקחתי כאן מדבקות בצבעים שונים, וכל פאה אני אשים בה את הצבע שונה. ואתם יכולים לראות שהקוביה שלי מוכנה, בכל פאה יש לי צבע אחר. מעולה, עכשיו אני אעבוד על הכרטיסיות. בכל כרטיסייה אני ארשום משימה אחרת. לקפוץ על רגל אחת שלוש פעמים. לעמוד על רגל אחת. ללכת אחורה חמש צעדים. אחרי שכתבתי משימות בכל הצבעים, המשחק מוכן. אנחנו ניקח קובייה, נזרוק אותה, יצא כולה אף כלשהו, נרים, ידיים על הראש, על הברכיים שלוש פעמים. וככה כל פעם שמישהו זרוק את הקובייה, יעשה את אחת המשימות לפי הצבעים. אני אתן לכם כמה רעיונות למשימות, קפיצות על רגל אחת, להביא, כתבתי באיזה מקום פה, לגעת בצבע אדום, לגעת בצבע כחול, לגעת בצהוב, להגיד למישהו שאוהבים, כל מיני, לעשות פרצופים, לעשות פרצוף הכי מצחיק, הכי מפחיד, לעשות פרצוף עד שמישהו צוחק, כל מיני, גם כל צבע בחרתי משימות אחרות, וככה תוכלו לעשות משחק ממש ממש כיפי, עם כל המשפחה.